זה הרעיון. מסכימה איתך, צודק. איפה ארגוני האנשים? אנחנו נפעיל אותם, בינתיים ארגוני הגמלאים נמצאים כאן איתנו. חשוב. בוקר טוב, עורך הדין אהרון אזולאי, מנכ"ל המשרד לאזרחים ותיקים, ושלום גם לאילן זיו. אילן זיו, ותיק. ותיק. אתה לא סתם ותיק, אתה ותיק מתנדב. אתם מעלים עכשיו קמפיין מקסים, אפרופו מה שצריך להוריד, הנה מה שהעליתם. אתם אומרים, גמלאים הם אנשים עם כוח, עם תבונה, עם יכולת, והם צריכים לצאת החוצה. אתה עושה את זה גם, נכון? אני עושה את זה כבר 4 שנים. בארגון צריך לקרוא שנקרא אזרחים ותיקים, לא גמלאים, לא פוליטיקלי. צבע, צעירים בוני עתיד. אז אני הצעיר, בין הצעירים. זאת אומרת ש... סליחה. זה עמותה, אני חושב. אני לא יודע איך הארגון פועל, אבל אנחנו נכנסים לבית ספר. יש המלצה על ילדים שצריכים חיזוק, והילדים האלה באים פעמיים בשבוע לשעתיים אחר הצהריים, לאיזה מקום, ואנחנו המתנדבים באים פעם בשבוע, כל פעם לשעתיים. זאת אומרת שילדים פוגשים 2 מתנדבים באופן אישי, וקבוצת מתנדבים באופן כללי. זאת אומרת, על כל 2 ילדים בדרך כלל יש מתנדב אחד. כמה מתנדבים כאלה יש היום? יש טעות אופטית לחשוב שאנחנו עם של מתנדבים. לא, אנחנו מתנדבים הרבה פחות מאשר בארצות הברית. יפה, והעובדה יותר מפתיעה, שבקרב האזרחים הוותיקים אחוז ההתנדבות עוד יותר נמוך. למרות שיש להם יותר זמן, ואנחנו נוטים לחשוב אולי שיתנדבו יותר. אלה המספרים. המיוחד במה שאנחנו עושים בפרויקט הזה, זה שאנחנו לא באים מנקודת בוא תתרום, בוא תשפיע, למרות שאנחנו לא מזלזלים. אלא בוא תבלה את זמנך יותר טוב? בוא תממש את עצמך. בוא תיתן לניסיון שלך, למאוויים שלך, למצוא... אני רוצה לראות כמה שעות את הקמפיין שלכם, כי הקמפיין הוא באמת נראה כמו סיירת מטכ"ל, תסתכלו רגע. זה נראה כמו התחלה של משימה בלתי אפשרית. לגמרי, וזה כל כך נכון, כי יש להם יכולות וכוח ובעיקר זמן. לכם יש מאגר שמחבר בין אנשים שרוצים להתנדב לבין מקומות? זה נראה כל כך נכון. יש, עוד פעם, יש מה שנראה נכון ויש את המציאות. אנחנו רוצים לגשר בין הפער הזה. המתכון שאנחנו עושים, האתר הזה, אמנם הוא אתר אינטרנט, אבל למעשה מאחורי זה מסתתר מנגנון שיודע לשדך בין רצון של מתנדב לעמותות הרלוונטיות. ועושה את זה, ואז מתנדב, למעשה מונגשת לו ההתנדבות על מגש, תבחר את התחום, תבחר את השעות, תבחר את הימים, אנחנו כבר נמצא את המסגרת שתתאים לך. וכמה היום יש כאלה? אנחנו בשידור הקמפיין הזה הגענו לכ-40,000 שעות חודשיות כבר בשבועיים האלה. המטרה שלנו הגיעה ל1,000,000 שעות. יש 800,000 אזרחים ותיקים, כל שנה מצטרפים 50,000 חדשים, צעירים יותר, טכנולוגיים יותר, בריאים יותר, מנוסים יותר. אנחנו רוצים את הפוטנציאל הזה להשאיר בחברה. וזמן לבלות, נשאר לך? כן, תראי, אני התנדבתי כי פתאום התעוררתי בבוקר ואין לי מה לעשות. זה יותר להישרדות שלי, כי פתאום אחרי פעילות של מורה לדרמה 50 שנה... שחקן, כן, ופתאום אני מוצא את עצמי מול המחשב כל היום או מול הטלוויזיה, ואני שואל את עצמי... מה שאנחנו עושים בעצם. כן. מה יהיה מהיום והלאה, כן? וזה מפחיד נורא. ואז לקחתי כל מיני דברים לעשות. אני גם מתנדב חוץ מבית צבע, 2 בשבוע. אני 5 שעות בשבוע, אני בבית ספר אחר, בשוהם. מעולה. זה נקרא ידיד לחינוך. ושם יש הרבה מתנדבים גם שבאים פעם בשבוע או פעמיים לעזור לילדים בבית ספר. המנכ"ל רוצה להגיד. אני רוצה להגיד 1.5 מילה. קודם כל, אנחנו לא גוף מגייס. אנחנו נותנים כאן במה לכל גופי ההתנדבות וקוראים לכולם להצטרף. דבר אחר, היה פה באייטם קודם פרופסור זאב רוטשטיין, מנכ"ל בשיבא. אנחנו מריצים בשיבא פיילוט של סניף של המשרד לאזרחים ותיקים, מופעל כולו על ידי מתנדבים, כדי, דיברתם על יחס מועדף לאזרחים ותיקים. יפה, מכניסה למיון עד השחרור ואחרי השחרור. 2050, 30% מהאוכלוסייה
יהיו גמלאים. כן, תבינו כולנו שזה נהיה שם. הציבור הכי חשוב שהולך להיות במדינת ישראל, שלמה מעוז נורא כועס על זה, אבל גם הוא יהיה ביניהם. ברור, ברור.